ולערב ראש חודש אלול בנושא זה בידיים שלכם. חומש דברים זה חומש ממש מרגש אותי בכל אופן תמיד ובכל שנה מחדש. בתור מי שגדלה בעידן נטול טכנולוגיה ושהייתה ועודנה תולעת ספרים, יש לי דמיון פעיל במיוחד. כשאני קוראת אני רואה בעיני רוחי את העלילה ממש נפרסת לעיניי, וזה תמיד יותר טוב מכל סרט. אולי בגלל זה עדיין לא ראיתי סרט מבוסס ספר שהיה טוב יותר מהמקור. בכל מקרה, אני קוראת את ספר דברים, ובכל פעם מחדש אני רואה את משה רבנו עליו השלום עומד מול מאות אלפי בני ישראל שיודעים שהם עומדים להיפרד מהמנהיג הגדול הזה שהוביל אותם אל מחוץ למצרים וליווה אותם במדבר 40 שנה, והם עומדים ושותים בצמא את דבריו, ומשה רבנו מודד כל מילה כי הוא נפרד מהם. ועכשיו כשנפרדים, למילים האחרונות יש תוקף ומשקל ומשמעות רבה במיוחד, כי ככה הם יזכרו אותו, זאת הירושה שלו, המילים האלה. זה מה שהוא משאיר אחריו, את הסיפור שלו, את הסיפור שלנו, וזה מרגש. משה מתחיל את נאום הפרידה שלו בראש חודש שבט, ומסיים בזין באדר, שזה יום פטירתו. 37 ימים הוא מדבר, למרות שהוא מעיד על עצמו, לא יש דברים אנוכי, כי כבד פה וכבד לשון כידוע. ובפרשה שלנו, פרשת ראה, הוא ממשיך את אותו מסר שאיתה הוא התחיל את החומש. הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם, תאהבו אותו. התורה היא מתנה, היא בשבילכם ועבורכם. כתוב, שמוע ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווך. למען ייטב לך ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב והישר בעיני השם אלוקיך. הוא משלדל אותם ומזכיר להם את כל הטוב שהקדוש ברוך הוא הרעיף עליהם, ומזכיר להם שלמרות שאולי זה לפעמים קשה ללכת בדרך שהקדוש ברוך הוא מתווה לנו, זה תמיד תמיד לטובתנו. כי התורה היא אמנם תורה משמיים, אבל היא מיועדת לחיים כאן, על האדמה הזו, בעולם הזה. היא אמנם מגיעה מעולמות עליונים, אבל היא נועדה לעולמות התחתונים, לעולם שלנו. התורה היא כולה אור רוחניות, אבל היא מתאימה לשימוש בעולם הגשמי. לתורה הרוחנית הזו יש לה יישום בעולם הזה, ולתורה הזאת יש חוקיות כמו לכל דבר בטבע של העולם הגשמי. הכל הכל תלוי אם הולכים לפי הכללים. לפי הכללים של מי? לפי הכללים שהתווה לנו הקדוש ברוך הוא. כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. הכל מונח כאן לפניכם בעולם הזה, גם הטוב וגם הרע, גם ברכה וגם כללה. אם תפעלו לפי הכללים שנתתי לכם, תתברכו בכל טוב טבע. אבל אם תבחרו שלא, התוצאה תהיה כללה. זה תלוי בכם, זה בידיים שלכם. כתוב, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והכללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוקים אחרים אשר לא ידעתם. משה רבנו מסביר לעם ישראל שיש סדר מסוים בעולם, יש היגיון מסוים בסדר האלוקי הזה. יש דברים שאנחנו מקבלים ללא תנאי, ויש דברים שמותנים במה שהם יעשו או לא יעשו. כמו שאמרנו, זה בידיים שלכם. הוא מודיע להם את זה מראש, זה בידיים שלכם. יש תוצאות קבועות מראש בעולם הזה, חלקן הגיוניות, חלקן טבעיות, אבל כולן לטובתו של העם הזה. כי הדרך של הקדוש ברוך הוא היא להיטיב, רק להיטיב, רק את זה השם רוצה. זה כל מה שהוא רוצה, לעזור לנו להגיע אל התכלית שלנו. איך נגיע לשם? זה כבר בידיים שלכם, זה כבר בידיים שלנו, בדרך שבה נבחר ללכת. ומנגד, מנגד עומד העונש. עונש היא פעולה שהורים עושים ככלי חינוכי, אבל בדרך כלל אין בינה, בין הפעולה הזאת לבין המעשה של הילד, שום קשר רגיוני. עונש בדרך כלל זה משהו שמשפיל ומדכא את הילד, ותמיד תמיד תמיד מקלקל את היחסים, הוא מאחיר את האווירה, יוצר מרירות, כי זה לא פייר. למשל, אם הילד לא הכין שיעורים, נותנים לו עונש שהוא לא ייסע על האופניים שבוע. מה הקשר? אם הילדה לא באה להתקלח כשקראו לה, מחר היא לא תלך לחוג. מה הקשר?
אם הילדים התחצפו, תבוטל החופשה המתוכננת. מה הקשר? זה נשמע לפעמים קצת כמו כלים של ייאוש של הורים, לא כלי חינוכי של הורים. כי כאילו כבר אין להם מה לעשות, אז הם מאיימים בכל מיני איומים שגם לא קשורים וגם באמת לא תמיד הם יכולים לעמוד בהם. לעומת זאת, התוצאות ההגיוניות והטבעיות ידועות מראש, כלומר הבחירה היא ביד העושה. הילד יודע מה יקרה אם הוא ינהג בצורה אחת או אם הוא ינהג באופן אחר. ומכיוון שכך, התוצאות ההגיוניות האלה עושות לא רק סדר בעולם הרגשי של הילד, אלא גם תורמות המון המון לשמירה על מערכת יחסים טובה בין ההורים והילדים. כי בעצם ההורים הופכים להיות כאן אלה שעוקפים את החוקים, לא אלה שמנחיתים אותם בלי קשר. כי כשהתוצאה באה לידי ביטוי, זה תמיד בגלל שהילד בחר להתנהג באופן מסוים כשהוא יודע מה תהיה התוצאה של הבחירה שלו. אם אני נוסעת באוטו ומחזיקה את הטלפון ביד ומדברת איתו בזמן נהיגה, אני יודעת שאם יראה אותי שוטר אני חוטפת כנס, דוח, נקודות, לא יודעת מה עוד. אני יודעת. אז אם תוך כדי נהיגה אני בוחרת לקחת את מכשיר הטלפון ביד ולדבר איתו, אז אני בעצם יודעת מה יכולה להיות התוצאה של הבחירה שלי. אז בניגוד לעונש שאנחנו רואים שתוצאות טבעיות והגיוניות, יש להם שני דברים בניגוד. אחד, הן ידועות מראש, אנחנו יודעים מראש, הנה נתתי לפניכם את הברכה והכללה, אנחנו יודעים מה זה ומה זה. הדבר השני, יש קשר בין המעשה לתוצאה, כמו בחיים. תוצאה הגיונית זה פעולה חינוכית שהורים עושים ברוח טובה, כדי לשמור על הסדר התקין של החיים. על אותם החוקים והתקנות שהם בעצמם קבעו. כשילדים קטנים קובעים לבד, כשילדים גדלים קובעים ביחד. מבלי להטיף מוסר, תוך זה שאפשר באמת להשתתף בצער של הילד שמתנסה בתוצאות של הבחירות שלו, כמו בחיים. הוא מתנסה באי הנוחות ובנזק של האי שמירה על הסדרים של החיים, אי קבלת הגבולות שיש. אז חשוב לציין שתוצאות הגיוניות הן בדרך כלל הגיוניות בעיני ההורים ולאו דווקא בעיני הילדים. לילדים הרבה פעמים קשה לראות את ההיגיון ואת הצדק של ההורים. הם גם לא אוהבים שמגבילים אותם, זה טבעי. הם לא אוהבים שלא נותנים להם לעשות בדיוק מה שהם רוצים. אבל זה לא אומר שמה שהם לא אוהבים זה הדבר הנכון. וזה גם לא אומר שהבחירה של ההורים לא נכונה. זה תמיד אומר שלהורים בדרך כלל יש תמונה יותר גדולה ויותר רחבה של המציאות, ולכן מהמקום שלהם רוב הסיכויים שהבחירות שלהם נכונות יותר לילד. אם אנחנו נדמיין את זה כאילו הורה עומד על ראש הר, והילד נמצא למטה, רק מתחיל את הטיפוס על ההר, מתחיל את המסע שלו בעולם, ולהורה יש בעצם פרספקטיבה הרבה יותר רחבה של הנוף שנמתח מראש ההר, מה שהילד לא ממש יכול לראות כשהוא נמצא בבסיס של ההר. האופק רחב הרבה יותר, על סמך הניסיון של העבר, על סמך היכולת של ההורה לצפות הרבה צעדים מראש מה יוביל למה, על סמך היכולת של ההורה להסיק דבר מתוך דבר ולראות לאן דברים מובילים, מה שילדים לא תמיד מסוגלים לעשות. אז תמיד התוצאות ההגיוניות שההורה בוחר הם תמיד לטובתו של הילד, גם אם הילד לא בהכרח מסוגל לראות. אנחנו מבינים שהתוצאה ותוצאה טבעית אנחנו רואים שהיא בעצם פועל יוצא מרצף של אירועים טבעיים שההורה לא מתערב בהם, למעט במקרים של פיקוח נפש או נזק גופני חמור, שאז כן כדאי להתערב. אבל אם ההורים לא יתערבו ויעניקו לילד השתתפות אמיתית בצערו, הילד יפיק את הלקח בעצמו והוא ילמד מזה הרבה יותר טוב. כי אין כאן בשום אופן מקום של נקמה או שמחה לעיד, כמו אתה רואה, אמרתי לך. כאילו שכשהוא סובל, כשהוא סובל מהתוצאה של המעשה הלא נכון שהוא עשה. זה מה שקורה בדרך כלל כשההורה מעניש את הילד. כשההורה מעניש את הילד זה בדרך כלל בא מתוך כעס, מתוך תסכול, שההורה כבר לא יודע איך לגרום לילד לשתף פעולה עם הבית, אז הוא מעניש, ואז קשה לו להיות יחד עם הילד ולעזור לו להשתחרר מהמצב שאליו הוא נקלע. אבל כאשר הילד סובל מתוצאה טבעית או הגיונית של המעשים שלו, אז ההורה בהחלט יכול לבוא לעזרתו, לא בעניין של לבטל לו את התוצאה, אלא בעניין של להיות איתו שמה. וזה משהו שעוזר מאוד לשמור על מערכת יחסים טובה. בעצם אנחנו, כל מה שאנחנו עושים זה נותנים לטבע לעשות את שלו. ובו בזמן הורה יכול להיות אוהב ומחבק ומדריך
ומכוון, והכל בחיבה ובאהבה. למשל, כשילד מתעקש בחורף לא ללבוש מעיל, אז רטוב וקר. או כשילד לא מגיע לארוחה, כשיש ארוחות בבית וילד לא מגיע לארוחה, אז הוא נשאר אהב. וכשלא הולכים בזמן לישון, עייפים בבוקר. וכשמתנהגים בצורה לא נעימה עם חברים, חברים לא רוצים לבוא יותר. וכשלא מניחים לאמא לנוח בצהריים, אז לאמא אין כוח ללכת לבריכה אחרי הצהריים. ככה זה, ככה העולם עובד. ילדים צריכים ללמוד את זה. אז את אותו סדר שהשם קבע בעולם, ושאותו משה מסביר לעם ישראל, אנחנו כהורים יכולים בעצם להכניס בתור כלים לתוך ההורות שלנו. שבעצם אנחנו הורים אלה תוצאות הגיוניות וטבעיות של מה שכבר קבוע וטבוע בעולם הזה. ואלה הכלים החינוכיים הכי טובים שיש לעזור לילדים לגדול בצורה הטובה ביותר, תוך כדי שאנחנו שומרים על מערכת יחסים טובה שלנו איתם, של ההורים, של ההורים עם הילדים. אז גם לנו אבא שבשמיים הודיע מראש מה יקרה אם נבחר כך או כך. הוא אומר, ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. ברכה אם תלכו בדרך הנכונה, וכללה אם לא. זה לא עונש. ככה זה בנוי העולם. שמור ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווקה. למען יטב לך ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב והישר בעיני השם אלוקיך. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה להזכיר שבשבוע הבא, ביום שלישי, אנחנו נפגשים בבית משפחת אמירי לסעודת אמנים של ראש חודש אלול, וכמובן גם לשיעור ולאחוות נשים, לערב נחמד. אני רוצה להקדיש את דבר התורה הזה לעילוי נשמת מיכאל בן שרה, רוח השם תניחו בגן עדן, ולהבדיל לרפואה שלמה בגוף ובנפש של שלומית בת רחל, אמיליה בת אסתר בתוך שאר חולי עמו ישראל, ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה שיזכו לזרע של קיימה. אני מאחלת לכולם שבת שלום ומבורך, ראש חודש אלול שמח, באהבה רבה. סמדר.